מאזן מוחץ לטובתה של הפועל אילת 23-12. הסיכויים נוטים לטובתה, אבל אנחנו פותחים ליגה לראשונה לאחר הסגר השלישי באולם בגין. אנחנו סקרנים לראות מה מחכה לנו הערב ובכלל. כדור ראשון יהיה של הרצליה. קוטי קלארק מקבל את הכדור הזה, 9 שניות להתקפה. הולך לזליקוביץ', מקים שם מתחת לסל. לא מצליח לייצר את הראשונות שם. פארקס, מנגד אילת, איבוד כדור משלה, איבוד כדור של בן קרטר. כדור אילת. הגיעה האחרונה הייתה של שחקן הרצלי, הכדור יישאר של אילת. נכניס אותו קייסי פריידר. שוב איבוד כדור. הרצלי תצא לדרך בהתקפת המעבר שלה. קלארק עוצר, זורק, מחטיא. ריבאונד אילתי של קארט. פועל אילת קולעת למעלה מ-91 נקודות למשחק. הקבוצה הפוריה בליגה מבחינת התפוקה ההתקפית שלה. ובזכות האיש הזה, זהו רגלנד. נכניס את זה. של ניבו, הציע את העבר. 21 נקודות היו לג'וש ניבו, באותו הפסד להפועל חולון בליגה הבלקנית של הפועל אילת. נוסיף לכך 9 ריבאונדים. בן 23, עונה הראשונה שלו כמקצוען, שיחק 3 שנים במכללת טקסס A&M. הוא פותח לנו את המשחק הזה מבחינת נקודות, נקודה ראשונה שלו. ניבו. גם השנייה בפנים. קדימה, הגנה, הגנה, דיפנס. 2-0 לאילת. גם הרצליה תנסה לייצר עכשיו את הנקודות הראשונות שלה. זה אייזנדורף. זהו פארקס. מקבל את זה, זה זליקוביץ'. עכשיו מתחילה התנועה של קלארק, רוצה לקבל את הכדור. זליקוביץ' מזהה שם את פארקס. 4 שניות להתקפה. הולך לקלארק. עכשיו אייזנדורף לוקח את השלשה. זה נכנס לו עולה. זה אייזנדורף. נקודות ראשונות היום להרצליה עם השלשה הזאת של איזיה אייזנדורף. זהו פריידר. זוכת את האווירה הזאת מקוטי קלארק. אנחנו אולי כבר שכחנו כי כאמור הרבה זמן לא שיחקו כאן כדורסל בליגה, אבל קייסי פריידר זכה בתואר השחקן המצטיין של חודש דצמבר, מספר 2 באילת. עכשיו הוא מכניס את הכדור הזה לרגלן. 8 שניות להתקפה, לוקח את השלשה הזאת רגלן, זה לא נכנס. ריבאונד קלארק. צליה תנסה לצאת מהר עכשיו עם אייזנדורף. שמינה וסוחט את העבירה הזאת, ניצוף למשה. חלקה ועונשין עכשיו אבדול גדי. הזדמנות ראשונה לבחור את השחקן המצטיין לערב זה. מיד יעלו בפניכם כיצד עושים זאת. אלו מכם שוקפים אחר השידורים שלנו כבר יודעים. הנה, שלוחו את המילה שחקן ואת שמו לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. אחד מכם גם יזכה בפרס מתנת. רוצים להשפיע? תתחילו כאן. יום פתוח וירטואלי, באקדמית תל אביב יפו. פטישון? לך על ההנטר! הנטר! אל תהיה ילד. וודקה מונבלל, הוודקה הטובה בעולם. משחק חוץ עם הדלקן של פמפי, מתנקים וחוסכים בכל הארץ. פם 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 פמפי. עיבוד כדור, ספר 2 של הפועל אילת. נראה מה הרצילי עושה עם זה, זהו קלארק. הולך יפה קוטי קלארק, ומסיים את זה עם נקודות. הרצילי הפותחת היטב את המשחק הזה. צריכה לכפות על אילת כבר שני עיבודים, צריכה לנצל את זה גם בצד השני. נקודות ראשונות לקוטי קלארק היום. 6-2 להרצליה. רגלן, נכנס, מחטיא. שהוא לא כל כך חד בהפועל אילת, מה שקשה לומר על הרצליה. קלארק סוחט את העבירה הזאת מקארטר, וילך ל-3 זריקות. שלוש זריקות.
הדקות. עבירה ראשונה של בן קארטר וקוטי קלארק על קו העונשין. שתי נקודות כבר יש לו קלארק היום. ראשונה שלו בפנים. בן 28 קוטי קלארק, קדנציה שנייה שלו בישראל, לאחר שלמעשה החל את הקריירה המקצוענית שלו במדעי הפועל גליל עליון בליגה הלאומית. זה קרה בעונת 2014-2015. מאז הספיק לעבור בלא מעט תחנות, קבוצת הפיתוח של בוסטון, ביורליג, במדעי קזן, במדעי בודצ'נוסט. כך במדעי גם דאבל במונטנגרו, קוטי קלארק. ואף בשר הטוב הרוסית, הרוסית במדעה, זכה בתואר זר העונה. עושה דברים קוטי קלארק, גם היה עושה דברים קוטי קלארק. 3 נקודות, 5 נקודות יש לו, 9-2 בהרצלי. זהו בריידר. פה ילדת עדיין תקועה על אותן 2 נקודות. כחזיקה קשה. גם הכדור הזה יהיה של הרצליה. מה קורה להתקפה של הפועל אילת בפתיחת המשחק הזה? תום בוקר מציין השנה 20 שנים. זהו גדי. אל פארקס. גדי עם 9 שניות. הוציא את זה לקלארק, שהפעם מוותר על השלשה, לוקח את זה לשתיים, קולע גם את זה, 11-2 לבני הרצליה כאן בפתיחה, וזה מספיק כדי שאריאל בית הלחמי ייקח פסק זמן, יבדוק מה בדיוק קורה פה. השידור בחסות. יותר מ-15 שנה, מאות אלפי ישראלים בוחרים סגה. סגה, מזגן פשוט חכם. מי אתה שהמשחק יגבר בטקו? וגם מילה? אני! לא תשלח. איך תיקח? וודקה מונבלן, הוודקה הטובה בעולם. מי שלוש יוצא אלדן, מגוון רכבים החל מ-20,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. שופט, תשאיר את הכרטיס בכיס. עם הדלקן של פמפי, מתדלקים בלי אשראי. פמפ, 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 פמפי. הרצליה עם ריצת 11-2 פותחת את המשחק הזה, קצת מהממת כאן את הפועל אילת. איך הקבוצה האילתית חוזרת מפסק הזמן שלה. שתי נקודות בלבד, בלמעלה משלוש דקות של כדורסל, לא משהו שהתרגלנו לראות מהפועל אילת העונה. אני ממש סידרו שם. אותה חמישייה באילת בינתיים. קארטר. מחתיץ. ריבון של פארקס. וגדי הוביל את ההתקפה הזאת. קיבל את החסימה. מוציא את זה, זה הולך לזליקוביץ' זמן להתקפה הזאת. יש שם זליקוביץ' את אייזנדורף. לא נכנס. ריבון של ניבו. עושה נקודות בהפועל אילת. פרידר מכניס את זה לקארטר, מקבל חזרה שלשה מהפינה של קייסי פרידר. רע מאוד. 0 מ-2 ל-3, 0 מ-3 ל-2. זה אמנם נשמע יפה, אבל זה רע מאוד מבחינת משמעות הכדורסל של זה. נגיד גם זליקוביץ' שמחתיא את השלושה הזאת. כמעט איבוד כדור נוסף לאילת, מאוד מפוזרת כאן בפתיחה. גם זה לא נכנס. קוטי קלארק. לזליקוביץ' מקבל חזרה, פריידר עליו, זליקוביץ' מחכה בחוץ, קלארק עושה את הסיבוב ולוקח את הזריקה, זו זריקה קשה. פון ברוקר לא משתגע על מה שהוא רואה, וגם הוא מבין שכשאילת פותחת ככה צריך להקות בברזל בעודו חם. זה לא בדיוק מה שהרצליה עושה מאז חזרנו מפסק הזמן, אבל ההגנה של הרצליה, תראו את ההגנה של קלארק על פריידר, זה מסתיים בחטיפה. המרשימה מאוד של הקבוצה של דרוקר. קלארק לשלוש, לא נכנס. פארקס ואייזנדורף רבים שם על הריבאונד וזה מסתיים בצעדים.
אז הנה החילופים הראשונים באלת. יונתן שולברן נכנס למערכה, גם מרקל בראון בפנים. האם זה מה שיעשה את ההבדל? כי הפועל אלת סוגרת כמעט 5 דקות על 2 נקודות בלבד. אמרנו, קבוצה של למעלה מ-91 נקודות למשחק העונה. זהו מרקל בראון. 18 נקודות היו לו במפגש הקודם בין הקבוצות. עכשיו זהו אייזנדורף ששומר על שולברנד. שולברנד מצליח לעבור שם ולשים נקודות. נתן שולברנד, אולי זה מה שהפועל אלת הייתה צריכה. סוף סוף נקודות בשחור. גם הוא בלט מאוד במפגש הקודם בין השתיים עם 10 נקודות. הוא אחראי על סל השדה הראשון של אלת היום, אבל מיד מגיעה התשובה מהצד השני מצדו של אייזנדורף. שעד על 5 נקודות, 13-4 להרצליה. רגלנד, פשוט ברנד לחסום. הולך לקרטר, זמן נוזל בהתקפה הזאת, כבר 8 שניות מעכשיו. בראון, שולדברנד שוב מבקש את הכדור הפעם בצד השני עם אבדול גדי. אלה נקודות נוספות של יונתן שולדברנד, והוא הזרז כנראה שהפועל אלת הייתה צריכה. 4 נקודות רצופות שלו, שני סלי השדה היחידים של הפועל אלת היום. זליקוביץ', זאת אייזנדורף לידו, אייזנדורף מכניס את זה אצל זליקוביץ' מהפינה, לא נכנס. עוד ריבאונד התקפה של הרצליה בידיו של קלארק. קלארק מאבד את זה. זה עבירה. גם הרצליה לא איזה משהו לכתוב עליו הביתה בכל הנוגע לאחוזים מחוץ לקשת. 25% של אלה, 1 מ-4. של השופטים לגבי העבירה הזאת ולגבי טבעה. אנחנו נשארים עם עבירה רגילה, לא הולכים למוניטור על זה. זו עבירה שלישית קבוצתית של בני הרצליה. בראון יכניס את הכדור. בראון על 18 נקודות שלו במפגש הקודם מן הקבוצות, היו לו גם 4 ריבאונדים ו3 אסיסטים. ועוד עיבוד כדור של הפועל אלת. מה קורה להם? מה קורה להרצליה מהצד השני? אפשר להבין אולי את החלודה, ואפשר להבין את הדבר הזה. קייסי פריידר נמאס לו, אז הוא פשוט הולך כל הדרך, מטביע את הכדור ואומר בואו נתחיל כבר. נקודות ראשונות לפריידר היום. ככה כולי נקודות ראשונות נגד ניסיון החטיפה הזה לא עולה יפה. ואלה נקודות ראשונות לטרל פארקסר. 15-8 הרצליה, אנחנו נכנסים לתוך 3 הדקות האחרונות של הרבע הראשון. רגלן מוציא את זה לפריידר. זוהי עבירה על בן קרטר. עבירה לחובתו של איזאה אייזנדורף. הזדמנות נוספת לבחור את השחקן המצטיין. שלחו את שמו יחד עם המילה שחקן לפי הפרטים שמופיעים כעת על המסך. אחד מכם גם יזכה בפרס מתנת. ניצחון ענק לכסף שלך. אנליסט, גמל להשקעה מניות. אנליסט בית השקעות. טורנדו מיני מרכזי, מערכת מיזוג חסכונית, אסתטית וחזקה במיוחד. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. עמינח ספורט, המזרן הרשמי של מכבי תל אביב, עכשיו במחיר מנצח. פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט. כשזה טוב, רואים ישר. בן קרטר קולע את הראשונה, זוהי נקודה ראשונה לבן קרטר היום. ל-13 נקודות בהפסד להפועל חולון בן קרטר, והוסיף לכך 11 ריבאונדים במשחק מאוד מרשים שלו, ובכלל, מהרגע שהוא חתם באלת עם סיום פגרת הקורונה בעונה שעברה, נראה היה שגם אלת אמרה על השחקן הנכון, גם הוא מצא את המקום שלו ואת הבית שלו בליגת אינרסל, גם כמובן הסגל הנבחרת כתוצאה מכך. אבל
17-9, זו התוצאה לחובתה של קבוצתו שלו בינתיים. 2-33 לסיום הרבע הראשון. מקס היידיגר על הפרקט, גם אלישי קדיר נכנס כעת בבני הרצליה. שימו לב למספר 8, חואקין שוחמן. כבר שיחק באלת בליגה הבלקנית, אבל עורך את הופעת הבכורה שלו בליגה במדעי הפועל אלת. מתאחד עם אריאל בית הלחמי. גם זה שילוב שמאוד מסקרן לראות, אנחנו כמובן יודעים מה בית הלחמי ושוחמן עשו ביחד בגלבוע גליל. אנחנו יודעים מה הם התקשו לעשות ביחד בהפועל תל אביב. אחרי אתם מתאחדים מחדש באלת. עכשיו אתה עם רגלנד, מחתית השנייה, ריבון של קוטי קלאר. ריבון חמישי כבר של קלאר כיום. זהו גדי. נעזר שם בקלארק, פריידר מנסה להקשות עליו, גם ניבו בא לעזור. הנה עוד שלושה מהפינה, לא נכנס. ניבו! אצל יקבל אחת מחמש לשלוש, ניבו עם ריבאון נוסף. זו מרקל בראון. צריך לחתוך שם ולסחוט את העבירה. חילוף נוסף בהפועל אלעד, גם רועי הובר נכנס נגד בהרצליה. אלייג'ה תומאס, עורך את הופעת הבכורה שלו בבני הרצליה. קל בראון קולע את זריקת העונשין הראשונה שלו. שנייה, לפעמים גם היא חמש נקודות קולעת לקל העונשין. זאת מחצית מהנקודות שלה. גדי לשלוש, זה נכנס לאבדול גדי. עולה את זה, סל השדה הראשון שלו היום. 12 נקודות למשחק. אז הצטרף להרצליה לפני שלושה משחקים, זה כבר הרביעי. ניבו נחסם שם על ידי שיתוף פעולה של קדיר ותומאס. זוהי עבירה לחובתו של בראון. הפועל אלת אומנם קלה שתי נקודות בחמש הדקות הראשונות ומאז קלה עשר נוספות, אבל עדיין משהו במשחק שלה גם התקפית, גם הגנתית, לא הכי שוטף. בני הרצליה כבר על 20 נקודות עם 8 הפרש. גם היא לא ניצלה את כל מה שאלת נתנה לה ברבע הזה. זהו קלארק, להיידיגר. הוציא את זה. הולך לתומאס, חזרה להיידיגר. בחוץ. מספר 2 בהרצליה הוא אלייג'ה תומאס. בין 24-2-0-6. נרחיב עליו עוד קצת במהלך השידור שלנו. על התוספת הזאת מהרצליה כבר לא מעט חילופי זרים בעונה הזאת. סתם תביא גארד נוסף במקומו של פרנק גיינס שעזב מיד לפני הסגר לליגה האיטלקית. קייסי פרידר, על קו העונשין, לראשונה היום. כאן של 74% מהקו העונה בליגה פרידר, מחטיא את הראשונה. שנייה של פרידר, גם היא בחוץ. ריבון של קדיר. גדי, עובר על החסימה של תומאס, מחפש שם את הנתיב מול הובר, והובר עושה עליו עבודה מצוינת, ושוחמן עם הכדור. שוחמן משחרר את זה מהר, לפריידר שמשאיר את זה לניבו, זו הפועל אלעד שאנחנו מכירים, זה ג'וש ניבו שאנחנו מכירים. אז באיחור אופנתי, אפשר לומר, ברוכה השבה הפועל אלעד לליגת ווינר סל. ברוך השב ג'וש ניבו. שימו לב, מספר 3 בהרצליה הוא יאיר קרביץ. לא שיחק מאז 12 בנובמבר עקב פציעה במפסעה. למעשה לא שיחק מאז המפגש בסיבוב הקודם.
בין אלת להרצליה. אז ברור חשב גם לאיר קרביץ, טוב לראותו. 20-14 לבני הרצליה. זהו קרביץ עם הכדור עכשיו. היידיגר. יפה מאוד, מקס היידיגר. מה שהוא נותן לבני הרצליה מאז שהוא הגיע, היידיגר. גם הוא. למעלה מ-15 נקודות למשחק בחמשת המשחקים מאז הצטרף להרצליה בהשאלה ממכבי תל אביב. אנחנו עם כדור אחרון, הרצליה ללא עבירות לתת. כדור אצל אלת, 10 שניות מעכשיו. זהו פריידר. עדיין אף אחד לא עושה תנועה, פריידר הולך על שלשה לבד. זוהי עבירה עליו. עבירה של תומאס. עבירה שנייה שלו. פריידר שוב על קו העונשין. פועל אלת, כבר ביקור 12 בקו העונשין. יהיו גם 13 ו-14 עבור קייסי פריידר. זה משפיע גם על מצב העבירות האישיות בבני הרצליה. תומאס עם 2 וקלארק עם 2. אייזנדורף עם 2 וגדי עם 2. זה לא פשוט עבור קבוצה עם הסגל הלא מאוד עמוק של בני הרצליה. אנחנו רק ברבע הראשון עם עוד 5.5 שניות. אחר זקות הללו של פריידר עוד לאלת יש עבירה לתת. יכול להוריד את ההפרש לשש נקודות עכשיו פריידר עם זריקת העונשין השלישית והאחרונה. זה נכנס. אז בוא נראה מה הרצליה מסוגלת לעשות בחמש שניות וחצי כש... אלת יש עוד עבירה אחת לתת. קלארק יש את זליקוביץ', היידיגר. גם קרביץ' שם. קרביץ' הוא זה שיכניס את הכדור. היידיגר. הנה, של אובר. 3.9 זה מה שנשאר. זליקוביץ' הוא זה שיכניס את הכדור. קרביץ' לידו. אז הנה קרביץ', 3-2-1 זהו זליקוביץ', פנוי לשלשה. אבל זה טווח פחות טוב, וזו שהגה פחות נעימה, ובכל זאת זהו רבע טוב מאוד של בני הרצליה, שנפתח ב-11-2, אלת רק מצומצמת, אנחנו עם 20 קפה, אז אנחנו עם 4 עיבודים לכל קבוצה. רבע שני, עומד לצאת לדרך, אוי הובר יכניס את הכדור. זהו ג'ו רגלן. קרביץ שומר על רגלן, בא שולדברנד לעזור, קדיר עליו. הרבה מאוד שנות כדורסל בין השניים הללו. הנה הובר, עובר יפה, לוקח את זה, וקולע יופי של מהלך של רועי הובר. נקודות ראשונות שלו היום. זהו קלארק. היידיגר לקרביץ. 10 שניות להתקפה הזאת, הובר על קרביץ. קרביץ עובר על החסימה של תומאס, שמאלה מדי. בראון מקבל את הוראת הגו, אז הוא הולך. זהו שוב הובר, ושוב לוקח את זה, זריקה דומה מאוד, תוצאה אחרת, ניבו הצליח רק לגעת בכדור, ושוב של הרצליה. עם היידיגר. תראו את השינוי המהירות האלה של מקס היידיגר, אבל עכשיו קצת מתפזר עם הסיומת. משחקים שם עמודו עם הכדור, חוזר לתומאס, מקפיץ את ניבו, מחטיא את זה, וזה של... עדיין של הרצליה, עם קרביץ. שוב תומאס, הרבה מאוד כוח. זה צעדי. הרצליה, כדור לאלת. קדימה. אובר מועד שם, חבל. היידיגר מנצל את זה לשתיים שלו. קורה. אובר נעזר שם ברגלן בניבו לחסום. הוא פוגע ברגל של קרביץ. הוא שאלה של אלת. הוא הכניס את הכדור. זהו רגלן. קרביץ עליו, ניבו מנסה להשתחרר שם גם בראון, זה הולך לשולדברנד. שולדברנד לוקח את השלשה, וקולע יונתן שולדברנד. דיברנו על השלשה ההיא של שולדברנד שהורידה את הרצליה ליגה. זו שלשה דרמטית הרבה פחות, אבל הטכניקה אותה טכניקה וקור הרוח אותו קור רוח. יונתן שולדברן נכנס נהדר למשחק הזה, יש לו 7 נקודות. בצד השני זהו קדיר להיידיגר. תומאס שוב עם ניבו, איזה מצ'אפ מסקרן יש בין השניים הללו.
תומאס עם הידיים הארוכות שלו מקפיץ את ניבו, וזה מסתיים בסל. נקודות ראשונות בארץ הקודש לאלייג'ה תומאס, רגלן מצד שני לא מחכה לאף אחד. וג'וש ניבו עם שתיים נוספות. מוריד את ההפרש לשלוש נקודות, 27-24. כמה הוא אוהב את זה ג'וש ניבו, כמה אנחנו אוהבים לראות את זה ממנו. מלך הדנקים של הליגה האיש הזה, כמעט שלושה דנקים וחצי למשחק. קפיצה אלעתי. שלוש הפרש. היידיגר מכניס את זה לקלארק, לפארקס כמובן, יש נקודות את פארקס. אל בראון מן הצד השני, לשאול דברן. ניבו שם שוב במאבקים, הפעם מול קוטי קלארק, מקבל את הכדור. ניבו הולך, הולך, הולך. פארקס מונע את הנקודות שם. קצב קצת עולה כרגע, זהו היידיגר. מקפיץ את שולדברן, עובר לפארקס, לקרביץ. זהו קוטי קלארק, גם ריגלנד, גם הובר עליו. עכשיו זה חוזר אליו עם הובר. חמש שניות לזרוק. הטובה של קלארק, זה נקודות. קוטי קלארק, תשע נקודות היום. חמישי בליגה בנקודות קלארק, 18.6 למשחק. בראון, מחתי. ילעתי עם אחת מארבע לשלוש. נזכיר גם באותו משחק נגד חולון, רק 26% לשלוש. שמונה משלוש עשרה. פריידר וקארטר חוזרים באלעד, מקומם של הובר. וניבו, שעובד לנוח. קרביץ יכניס את הכדור, זהו קדיר. קוטי קלארק. היידיגר, רגלנד עליו. זה שם את קדיר, וזוהי עבירה של קארטר. בן קארטר, עבירה שנייה. טרל פארקס, זהו קרביץ. שבע שניות יש לו לעיר קרביץ, רואה שעון עכשיו. חמש שניות, ארבע שניות, מזהה את קדיר, קדיר מקפיץ את שולדברן, נכנס פנימה אלישי קדיר, איזה יופי! שתי נקודות של אלישי קדיר, מחזירות את ההפרש לתשע נקודות, 33-24. זה זמן להזכיר את החידה שלנו להיום. במקומי מונה אריאל בית הלחמי למאמן בני השרון ב-2009. ארבעה תשובות לפניכם, בחרו את הנכונה שבהן. אחד מכם גם יזכה בפרס מתנת. התקדמו לנבחרת המלגזות המנצחת של ג'נרל מלגזות, הבית למותגי המלגזות. הלוואה טובה! הלוואה טובה ירושלים מבנק ירושלים, ללקוחות כל הבנקים. ביי ביי פקם, הגיע הזמן לאנליסט, גמל להשקעה. אנליסט בית השקעות. Perfection, Legend of Kremlin. Premium Russian Vodka. Create your own legend. נוסעים מעט, חוסכים הרבה. שלושה קליקים וקיבלתם ביטוח מקיף החל מ-94 שקלים לחודש. וישו. 33-24, לפני הרצליה באלת. קוטי קלארק בולט בקלי הרצליה עם 9 נקודות, פארקס עם 6. שוב דבר אני משהו שלו באלת, וג'וש ניבו עם 6. אריאל בית הלחמי מנסה למצוא את ההרכב שבא לידי ביטוי את הדומיננטיות של אלעת על פני הרצליה. רגלנד, בראון, קארטר, שולדברן. רגלנד לוקח את זה, מוציא את העבירה וקולע את השלשה, וקצת נפגע בנחיתה. קרסול שמאל שם של רגלנד, וישר מוריד את הנעל. בואו נראה איך רגלנד מגיב לנחיתה הזאת. דורך על הרגל אלה כבר בשורות טובות, אבל מרגישים את הכאבים, רואים אותם על הפנים שלו יותר נכון.
בינתיים ברצליה זליקוביץ' חוזר במקומו של אלישי קדיר. רגע ניקח את זריקת העונשין שנותרה. בוא נבחר את השחקן המצטיין בינתיים. אותי מיד יופיעו על המסך, אחד מכם גם יזכה בפרס, מתנת. The all-new Nissan Sentra. Designed to be number one. Nissan. אוקיי, get around. והתוכנית למשחק. תקנו יותר מהם, אוקיי? גו, ביטוח שעושה את זה קצר. התקדמו לנבחרת המלגזות המנצחת של ג'נרל מלגזות. הבית למותגי המלגזות. כשהכל סגור, עלם פתוחים. גם בסניפים וגם בקו החם של... עלם! חבר'ה, זה יישאר... של הרצליה. גם אנחנו עם ג'ו רגלנד יורד לקבלת טיפול בחדר ההלבשה אחר הנחיתה לא נעימה הזאת שלו על הקרסול. בסופו של דבר הכדור הזה יהיה של הפועל אלה. פריידר רוי הובר כעת על הפרקט עבור המערכת. מקבל עכשיו את הכדור פריידר, 10 שניות להתקפה, לוקח את השלשה, לא טוב, כדור הרצליה. לא קרביץ. גם פארקס, קלארק, זליקוביץ' והיידיגר על הפרקט עבור הרצליה. שוב קרביץ עם 8 שניות. תוך ימינה, תראו את יאיר קרביץ! הוא מקבק יאיר קרביץ, שתי נקודות ראשונות שלו. עלות את הרצליה ליתרון 7, אובר. דור זה מגיע לשולד ברנד, שמצליח להוציא את העבירה, ולקלוע את הנקודות. זה יונתן שולד ברנד, מים מן הסלע, הוא שמו האמצעי. בשוודית זה ודאי נשמע יותר טוב. אסטרון מרגיע את הרוחות שם, בינתיים באלת חוקין שוחמן חוזר. אתם שוב דוברן, 9 נקודות היום. זהו לעת עתה. פוטי קלאר. היידיגר. אנחנו מיד ניכנס לחצי השני של הרבע השני. רקע העבירה הזאת של שולד ברנד, עבירה שלישית קבוצתית של אילת. אישית ראשונה של שולד ברנד. הוא יורד, ניבו חוזר. קארטר הוא זה שירד, שולד ברנד נשאר על הפרקט. היידיגר. עבר על החסימה של פארקס, לוקח את השלשה מקס היידיגר, זה נכנס לו למקס היידיגר. מכונת יריעה האיש הזה. שלשה שנייה שלו כבר, 11 נקודות יש לו, דרון 8 להרצליה. אובר. מוציא את זה לשלשה של פריידר שלא נכנסת. קייסי פריידר 0-3-3. היידיגר משאיר את זה לקלארק, זהו קרביץ. שם לרגע לשלשה, מבטר, נכנס פנימה. מבוי סתום, כדור חוזר אליו. שוחמן עליו. הכדור הזה יוצא לזליקוביץ'. קפיץ שם את הובר, קפיץ עוד קצת, וחוזר לקרביץ לשלוש, לא נכנס. רע רגילה של זליקוביץ' על הובר, שיט קבוצתית של הרצליה. רע ראשונה של אבירם זליקוביץ'. הובר, עבירה של קרביץ. הזדמנות נוספת לבחור את השחקן המצטיין. שלחו את שמו יחד עם המילה שחקן למסנג'ר של ערוץ הספורט בפייסבוק. אחד מכם גם יזכה בפרס מתנת. טכנולוגיית טיהור המים המתקדמת בעולם של תמי 4 למים איכותיים וטעימים יותר. הקשה של הפיצה,
בואו, משהו צריך להרים לו, לא? ווישור, ביטוח החובה הכי זול בארץ. ווישור, ביטוח מתקדם, זה הכי משתלם. דווקא עכשיו, העולם צריך מהנדסות לעולם טוב יותר. SCE, מהנדסות לעולם טוב יותר. קוטי קלארק עם איבוד כדור נוסף, איבוד שלישי שלו כבר, תוך שבעה של בני הרצליה. שולדברן, ואת העזרה שם מברייזר, ברייזר משתולל, אבל ניבו, כמה שהוא אוהב ג'וש ניבו. עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, שלא ייגמר לעולם. גדי מנגד לפארקס, זליקוביץ' מכניס את זה, כדור מסוכן, אלעד החל משתלטת עליו, רוברט שוחמן עם עבודת ההגנה, ברייזר מראה לניבו שאפשר לעשות את זה קצת יותר רגוע. התוצאה אותה תוצאה, שתי נקודות נוספות להפועל אילת, פסק זמן, בני הרצליה. יד בעוד יד תיגע, והשמחה שבנו תידלק הלהבה. רביעית בערוץ הספורט, ב-8:45 משחק העונה, מכבי תל אביב ומכבי חיפה, שתי האימפריות של ליגת העל בקרב על עונה שלמה. 10:45 אחרי המשחק עם מודי, בוני וגוטמן. יד אחר כך חדשות הספורט עם מאיה וטליה. ואז אולפן הלילה, מודי, רז וברקו סוגרים לנו קלאסיקה שלהם. מכבי תל אביב מול מכבי חיפה, משחק העונה, רביעי 8:45, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. זו הייתה אליאנה תיתר, אני חושב שתגיתם. של אילנה אביטל. בואי לחגיגה. והחגיגה הרצליאני קצת נעצרת, היא מצד 8-2 של הפועל אילת. אנחנו בשוויון 38. 3 דקות ו-14 שניות לסיום הרבע השני. כדור הרצליאני. דולגדי חוזר בהרצליה, יחד עם היידיגר, זליקוביץ', אייזנדורף ותומאס. דולגדי עכשיו. רוי הובר עליו. נכון שם תנועה אבדולגדי, 8 שניות להתקפה. זהו היידיגר. הצליח לשחרר את זה לגדי, ובסוף שעות, שלשה גדולה של אבדולגדי. שלשה שנייה שלו. הרצליה איכשהו מצליחה לייצר נקודות מהדבר הזה. אובר, שולדברן מהפינה. זה נכנס ליונתן שולדברן. 12 נקודות, 100% מהשדה. מה יש לו כשהוא רואה את בני הרצליה? הרי היום הוא לא יוריד אותם ליגה עוד פעם. אבל עדיין, הקילר אינסטינקט הזה עדיין בעיניים שלו. גדי, זה קצר. בון של אייזנדורף, אבל הכדור הזה של אילת. והנה שתיים של שוחמן. שתי נקודות. פרקים שוחמן, נקודות ליגה ראשונה במדעי הפועל אילת. תומאס מכניס את זה. זה פיצוע רע מאוד של איזה אייזנדורף. עושים על הבעיה הקלה בלוח התוצאות, אבל כרגע התוצאה מעודכנת לפניכם, שוויון 41, דקה 44 לסיום מחצית הראשונה. פועל אילת עם 24 נקודות ברבע הזה. ניבו קולע את זריקת העונשין הראשונה. כאן של 66% מן הקו העונה בליגה ג'וש ניבו.
ככה לתדת ליטרון. שנייה של ניבו בחוץ. ריבון של תומאס. טוב קלארק להיידיגר. גדי. קבל את שולדברן. הולך לקלארק לשלוש. לא טוב, לוקח את הריבון של עצמו. מתקרב. מחתיא גם את זה. עוד ריבון התקפה, פעם של תומאס. זו עבירה רביעית קבוצתית של הפועל אילת. עבירה לחובתו של ג'וש ניבו. עבירה ראשונה. גדי יכניס את הכדור. זה הקבוצות מעבר לתחום העבירות בשלב הזה. דקה ו-20 בסיום מחצית הראשונה. זהו גדי. 8 שניות. זה ליקוביץ'. 6 שניות, זה חוזר לגדי, 4 שניות, זה הסתיים בשלשה שלו, לא, זה הסתיים בהיידיגר, זה הסתיים בנקודות! פועל אלעד ברגע האחרון מאבד את ריכוז, בית הלחמי משתגע, קוטי קלארק אומר תודה רבה, הוא מחזיר את הרצליה ליתרון, 43-42. נגד ברייזר. סוחט את העבירה הזאת. קייסי פרייזר כבר עם 5 זריקות עונשין לזכותו, 3 מתוכן מוצלחות היום. כל היית הראשונה הפעם. היה מצוין בהפסד לחולון. קייסי פרייזר עם 28 נקודות, 8 ריבאונדים, 5 אסיסטים, 4 חטיפות. יכול להיות שגם לא לוקח קצת זמן להתניע. דיפנס, אלה, דיפנס. אנחנו בשוויון 43, בתוך הדקה האחרונה, אין עבירות לתת. והוא קוטי קלארק. גדי. להיידיגר. זה לא נכנס להיידיגר. זליקוביץ' מצליח לגעת בכדור, זה חוזר לגדי. קלארק מכניס את זה. תומאס, וזוהי עבירה. של ניבו. שנייה של ניבו. והנה אלייג'ה תומאס, כאמור בן 24-2-0-6, שחק בעונה שעברה בלריסה היוונית. עוד זר צעיר שמגיע לליגה שלנו בתקווה לקפוץ ממנה הלאה. מחתיא בינתיים את זריקת העונשין הראשונה. שנייה של תומאס. פה נקודה להרצליה, 44-43. רגלנט חוזר על ניבו באילת. גם בראון, ברייזר. שולדברן על הפרקט באילת. יו בראון, שולדברן בא לחסום. בראון, 10 שניות. ברייזר, שולדברן ששוב בא לחסום. קצת תקוע, זה הולך לבראון, 4 שניות, 3 שניות, הולך לבד. נסה לשחרר את זה לשוב דבראון, בתקפה רעה של אילת.
נפסל. זריקוביץ' הכניס כדור. היידיגר, גדי. כדור צעיר. קלארק. כמעט איבוד כדור. היידיגר מצליח לחלץ אותו. הוא הולך לקלארק. שש שניות מעכשיו. זהו היידיגר, ארבע שניות, שלוש שניות, הולך עם שוחמן. וסוחט ממנו את האוויר. אז כל מה שיכול היה להשתבש, השתבש, אבל מקס היידיגר בכל זאת מצליח לצאת עם הישג מההתקפה הזאת, עבירה של חואקין שוחמן. הראשונה שלו. מקס היידיגר על קו העונשין. מאז הגיע לבני הרצליה, מקס היידיגר שחקן של 78% מן הקו. ראשונה של היידיגר, בפנים. אבל 9 נקודות היום, הבאה יכולה להפוך אותו לשחקן השני בדו ספרתי בהרצליה, יחד עם קוטי קלארק שיש לו 15. נזכיר להרצליה, אין עבירות לתת עם 3 שניות שיוותרו לאלת בתום זריקת העונשין הזאת. זה בחוץ. זהו ניבו, זהו בראון, זהו ברייבר שזורק בזמן. הוא מחטיא. וכך מסתיים את המחצית ראשונה, הפכפכה ומשונה. ועדיין ביתרון של בני הרצליה, 45. הנה אבירם זליקוביץ', גם גדי, קלארק, פארקס. אייזנדורף על הפרקט, אותה חמישיה למעשה שפתחה את המשחק עבור הרצליה. נגד רגלנד, ברייטר. ועוד אנחנו לא מסיים להשלים את החמישיה. גדי צולף עוד אחת. שלושה שלישית שלו, הוא על 10 נקודות. רגלנד וניבו מנסים לפנח מה בדיוק קרה שם. גם מרקל בראון. בן קרטר על הפרקט. עכשיו אתם רוצים לראות את המהלך הזה עוד פעם, אז אבישי טכננו הנאמן שעשה את כל הדרך לאלת. ננסה להראות להם במה דברים אמורים. מה נזכיר לכם קצת את המשך שידורנו ב-9:10 בחמש ספורט, המחזור ממשיך עם הפועל חולון והפועל חיפה. גם יורוליג יש השבוע ביום שלישי, מכבי תל אביב נקווה ונאחל שתשחק באיסטנבול מול פנרבחצ'ה, משחק שם יצא לדרך ב-8, אולפן מקדים החל מ-7:30 בחמש ספורט. ביום חמישי, מכבי תל אביב תארח איסטנבולית נוספת, את הנדולו אפס, בהיכל, אולפן נפתח ב-8 בחמש ספורט. משחק יצא לדרך בשעה 9. בינתיים באלת, 48-43 להרצליה. האומנם? יש הכל בסדר? ברייבר, קארטר, בראון, ניבו ורגלן. חמישייה שאיתה פותח בית הלחמה. בית הלחמה שלישית, ועם עוד עיבוד כדור מיותר, טיפשי, שני של הפועל אלת. עיבוד שביעי שלהם. קלארק הכניס את הכדור. בא גדי לקבל. עבדול גדי 10 נקודות עד עכשיו. עבר שמה לחסימה, גדי מוציא את זה לשלשה של קלארק מהפינה. זה נכנס. משחק נהדר לקוטי קלארק. 14 נקודות. בני הרצליה פותחת את הרבע השלישי. פשוט נהדר. אנחנו יוצאים למספר הודעות, פסק זמן אלת. חושבים שאתם יודעים הכל על כדורסל ישראלי? תיכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט. כשזה טוב, רואים ישר.
בקבוק חוזר של גולדסטאר. שותים, מחזירים ועושים טוב יותר לסביבה. Factory 54 COIL Winter Sale עד 60% הנחה. Shop now. אחווה במהלך בנצח. תואר במערכות מידע עם ביג דאטה, סייבר ו-AI. אחווה. המגרש שלנו פתוח לכולם. אפשר לסגור את כל הבית הזה כבר מחר. למה שלא נתת? פניני חזר לפרקט, מרים את השלשה גיא פניני. גיא פניני מרים את השלשה, הוא מדייק. מגרש פתוח, ימים א' עד ה', רק בערוץ הספורט. קצת 6-0 של בני הרצליה מפתיחת הרבע השלישי. בוא נראה את התגובה של אילת. רגלה, אני אכניס את הכדור. עומר קל בראון. אילת עם אותה חמישייה. פריידר. זמן הולך ועוזל, 7 שניות נותרו להתקפה הזאת, רגלנד עובר שם. נסה להכניס את זה. הגיעה הזאת של גדי מוציאה את הכדור עם 3.6 על שון הזריקות. עבדול גדי בכל מקום, הוא וקוטי קלר, גם אחרים על 24 מהנקודות של הרצליה. גם בהגנה עושים את העבודה הקשה. פריידר ל3, קצר. כדור. נחצים. טוב מאוד, ניפו. כדור אלת. בסדר, נכניס את הכדור הזה. קארטר מצליח לברוח שם ולשרוד את העבירה. נלכת קו העונשין בן קארטר. אנחנו כבר פעמיים, דייק בפעם אחת, זוהי נקודתו הראשונה עד עכשיו. ב-26 בן קארטר, מצטרף לילד במהלך פגרת הקורונה בעונה שעברה. עסק בקדנציה קצרה בליגת העל במדעי הפועל ירושלים, בסוף עונת 2017-2018. שם עבר להפועל אפולה, גם עבר פציעות לא פשוטות, אבל מגלה את עצמו בהפועל אלת. שחוזרת שוב ושוב אל קו העונשין, זוהי הזריקה ה-24 של אלת מהקו. היא מדויק. קדימה, קדימה, דיפנס, אלת. עבירה של ניבו השלישית. קלארק הכניס את הכדור, חוזר לתומאס. עכשיו גדי. קלארק מנסה לעשות את התנועה, קארטר שם על הוויין, ועדיין גדי עם 5 שניות, עכשיו זה הולך לקלארק. 4 שניות, 3 שניות, קלארק, כך זריקה בלתי אפשרית, זה לא נכנס. אילת אצל הדרך עכשיו. גולון של ניבו, הוא כבר אצל פריידר, רגלנד, לקארטר. תומאס, קארטר משחרר את זה לפריידר. התגנה הזאת של הרצליה, 8 שניות לקייסי פריידר. קלארק לידו, זוהי עבירה. זליקוביץ'. אבירם זליקוביץ', עבירה שלישית. עדיין מחפש נקודות ראשונות היום אבירם זליקוביץ', נרצה להם שתי עבירות קבוצתיות. בראון יכניס את זה. קארטר, קלארק עליו. קארטר עושה שם את הסיבוב, מחתי, ריבון של תומאס. גדי יצא לדרך. גדי לוקח את זה וקולע, עוד 2 של אבדול גדי, הוא עם 12 היום. קארטר,
רגלנד מחתי, עוד שלשה של אלעד שלא נכנסת, 3-10, אלעד מחוץ לקשת. אייזנדורף, לאיזה ליקוקוש. קלארק עושה שם את התנועה, בגדי לקבל, 7 שניות להתקפה, גדי עובר, קבל את ניבו, הולך לתומאס עם 3 שניות, מוציא את העבירה, וילך אל הקו אל אייג'ה תומאס. הזדמנות נוספת לבחור את השחקן המצטיין, שלחו את המילה שחקן ואת שמו של בחירתכם, לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר, אחד מכם גם יזכה בפרס מתנת. חלס, תנו לאכול. Legendary, Legend of Kremlin, Premium Russian Vodka. Create your own legend. על מים חמים לא מתפושרים. אחווה במהלך מנצח. תואר במערכות מידע עם ביג דאטה, סייבר ו-AI. אחווה. תומאס מחתיב עם הקו. היידיגר חוזר עכשיו בהרצליה. בואו נכנס את הכדור, זהו רגלן, גדי עליו, בראון, לוקח את השלשה וזה נכנס למרקל בראון. שלושה ראשונה לבראון היום, אלא צריכה עוד כמה כאלה ממנו, אבל מתיים נשארת קרובה קרובה לבני הרצליה. גדי מחטיא את השלושה שלו, זה ריבאון נוסף של ג'וש ניבו, ריבאון שמיני במספר, מלך הריבאונים של הליגה ניבו, כמעט עם 10 ריבאונים במשחק, ולנתון הזה גם היום. רגלן, ניבו מנסה לתפוס שם מקום, גם פריידר עושה את התנועה, 5 שניות לרגלן, לוקח את זה לבד, מפתיע, ניבו גבוה מעל כולם באופן לא מפתיע במיוחד, זה מסיים גם עם 2, זה הכוח של ג'וש ניבו, תרתי משמע, הוא איתה הפרש עוד קצת, זה רק 3 להרצליה, 53-50. קדיר, עזר שם בהיידיגר, לקלארק, צל בעבירה, קצת נפגע במהלך הזה איזה אייזנדורף, אבל הדלים כבר יטפל בזה. סופדן משה חוזר באלת במקומו של פריידר. איזה אייזנדורף? על קו העונשין, 24, עלת השאלה השנייה שלו מהפועל תל אביב. זו ילד עכשיו, עם רגלנד. הצליח לעבור שם רגלנד, זה הולך לצוף בן משה מהפינה, זה נכנס לצוף בן משה, אילת רחוקה רק 2 נקודות מבני הרצליה. ובן קרטר כמובן. ‫57-53 לבני הרצליה. ‫עבר שם רגלן וסוחט את העבירה. ‫אילת הולכת ומתקרבת, ‫מתקרבת והולכת. ‫הרצליה מעבר לתחום העבירות. ‫רגלן מחטיא את הראשונה.
57-54 להרצליה. היידיגר לקדיר. עכשיו שם בגדי. גדי מוציא את זה לקדיר. 8 שניות להתקפה. שוב היידיגר, שוב קדיר. אוהב את הבלטה הזאת, מוציא את העבירה. מג'וש ניבו, עבירה רביעית. ראשונה של קדיר בפנים. הרצליה באמצע העונה שעברה על ישי קדיר, הספיק לשחק עוד שני משחקים לפני שהעונה הופסקה. פתח את העונה הזאת בהפועל תל אביב, שלוש שנות גדולות כמובן גם היו לו באילת, בנס ציונה, בראשון, פועל ירושלים כמובן, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, עירוני רמת גן. עשה דברים בקריירה על ישי קדיר. שלו קצרה. לא בראון. לשוב דבר. עושה את התנועה נהדר שם יונתן שוב דבר. יופי של מהלך של הפועל אלעד. על החסימה. שתי עמק נוספות. אלעד שוב רחוקה רק שתי נקודות מבני הרצליה. קלארק עם זריקה רעה. אלעד יכולה לעלות ליתרון עכשיו עם רגלן. יש לו את בראון בפינה. גם קארטר ובן משה שם. רגלנד הולך על שולדברנד. שולדברנד חוזר לרגלנד. רגלנד חוזר לשולדברנד. שולדברנד לוקח את זה. זה נכנס. והפועל אלעד ביתרון. מי אם לא יונתן שולדברנד. במשחק נהדר שלו. 59-58 לאלעד. 17 נקודות ליונתן שולדברנד היום. ללא החטאה מהשדה. בואו נראה את התשובה של הרצליה. עם קדיר. מסתבך. מחתי. לא מצליח לתקן. ריבון התקפה שוב שלו. מוציא את זה. אייזנדורף קולע. משחק הזה תופס את הקצב שלו. תופס את המתח שלו. הרצליה שוב ביתרון. 61-59. זהו רגלנד. עבירת תוקף. עבירת תוקף. הרצליה. לחובתו של בן קארטר. עבירה שלישית של קארטר. בינתיים בהרצליה קרביץ חוזר. אנחנו עם הטענות שלו לגבי השריקה הזאת. קרביץ מתאים שוב על הפרקט בהרצליה. זהו היידיגר. שולדברן. היידיגר מנסה בין שניים, מצליח בין שניים. איזה יופי, מקס היידיגר. סל ועבירה. גם היידיגר עם יופי של משחק, 11 נקודות יש לו, ינסה לקלוע את ה-12 עכשיו מהקו. שאל ממכבי תל אביב לפני קצת פחות מחודשיים מקס היידיגר ליבנה הרצליה, עונה ראשונה שלו כמקצוען. מספיק לרשום שתי הופעות בליגה במכבי תל אביב, נגד הרצליה ונגד הפועל חיפה. שולדברן. אז גם כשהוא לא קולע שולדברן, לפחות סוחט את העבירה. ותחשבו על האיש הזה כשאנחנו מציגים בפניכם את השאלה הזאת. מי השחקן המצטיין לערב זה? שלחו את המילה שחקן ואת שמו לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר או למסנג'ר של ערוץ הספורט בפייסבוק. אחד מכם גם יזכה בפרס מתנה. וודקה 3 קילוס. אולטרה פרימיום וודקה. להשיג ברשת בן המשקאות. הקהל בחר. פנדור טובה יותר פי חמישה מהמתחרים. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. ויש עוד אירוע ספורט שמתקרב אלינו. איך נראה? רק בטלוויזיה של ה-LG. 14-4, תקו-תקו שוויון. דור חדש לחלוטין לפורד אקספלורר, שמנצח כרגיל גם בחיים האמיתיים. יונתן
יונתן שולדברנד על קו העונשין. שחקן הוותיק בליגה, שולדברנד בן 37, קפטן הפועל אילת. בהחלט לוקח את האחריות עליו במשחק הזה. עדיין בני הרצליה ביתרון 63-60. אלישי קדיר עבירה שלישית. בן קרטר על קו העונשין. אנקו קרטר עם 6 נקודות, 3 מ-4 מהקו. זהו עמרם בנישו האגדי, שדואג לנקות ולנגב. יונתן שולדברנד, שמנסה ללמד את הכלב הוותיק תעלולים חדשים, וזה לא עושים. אבל כשאתה יונתן שולדברנד, אתה עושה פחות או יותר כל מה שאתה רוצה. אחלה אנשים יש באילת. לא בן קרטר. בן קרטר? קולה את השנייה. רק נקודה להרצליה. 63-62. בריידר ושוחמן חוזרים על קרטר ובראון. קרטר מוודא שכולם יודעים מה שצריך לדעת. דיפנס אלה, דיפנס! הרקרוויץ עם הכדור להרצליה. שחרר את זה להיידיגר. היידיגר עובר, לוקח את זה, קדיר מתקן, עוד שתיים להרצליה. זלת מתקרבת, מתקרבת, אבל הרצליה שומרת על קור רוח, יודעת לעשות את הפעולות הנכונות. שלוש הפרש, בן משה. רגלן, קדיר עליו. רגלן לוקח אותו לסל, עכשיו משחרר את זה לצוף בן משה, יש עבירה של היידיגר, שלוש זריקות לצוף בן משה. הפועל אילת תזרוק את הזריקות ה-27, 28, 29 שלה מהקו. זה לא קורה בכל יום. אז זהו, צוף בן משה. חפש נקודות ראשונות היום. בוגר מחלקת הנוער של הפועל תל אביב, בן משה, יצא להשאלה בתחילת הקריירה בגליל עליון, משם עבר בנס ציונה, בסופו של דבר עבר למכבי אשדוד, עשה שם התקדמות גדולה, והקיץ חתם באילת. אז אנחנו מעדכנים שזאת הזריקה 33 של אילת מהקו. שתי דקות 36 לסיום הרבע השלישי. דיפנס אלה, דיפנס דונתן! זה... כן, תחשבו על 11 נקודות שאלת השאירה על הקו, ועל כך שהפער הוא נקודה להרצליה, וגם כאן יש מה להקות על חטא. כאן יש פריידר שמכה על קרביץ, וישלח אותו אל קו העונשין. אז הנה אריק קרביץ, אמור טוב לראות אותו חוזר לשחק כדורסל לאחר מעלה מחודשיים של היעדרות, בין 21. סורנה מוצלחת מאוד ברעננה, לפני כן שיחק בפועל באר שבע. ומדובר בקפטן של אלופת אירופה, עם נבחרת העתודה. לא הרבה שחקנים גם בסוף הקריירה יכולים להתהדר בתואר קפטן של אלופת אירופה. קרביץ יחד עם יותם חנוכי, שהיה איתו קפטן משותף באותה אליפות. כמובן, תחת אריאל בית הלחמי, אחד מאותם שחקנים. לא יותר מדי עוזר לו בזכות האנשים האלה. עדיין הרצליה ביתרון נקודה 65-64, אלא תנסה לעלות ליתרון. יופי של הכנסת כדור של רגלנד לפריידר, ואלת ביתרון 66-65. כבר חושבים על הרבע הרביעי שמחכה לנו, מלקקים את האצבעות, אבל יש לנו עוד שתי דקות לרבע השלישי הנהדר הזה. היידיגר לשלוש, פוגע! מקס היידיגר עם שלשה נוספת, ושוב הרצליה ביתרון 68-66. זוהי עבירה של ניצן חנוכי.
ברוך הבא ניצן חנוכי. בינתיים הרוחות מתלהטות כאן מעט. נזכיר לנו אנשי איגוד הכדורסל שאירק רביץ זכה פעמיים באליפות אירופה, אז אם אמרנו שלא הרבה שחקנים יכולים להתהדר בזכייה אחת באליפות אירופה, אז משתיים עוד פחות. ותודה לצופה חץ סמך. קייסי פריידר על קו העונשין. יליד ג'קסון טנסי, אדון פריידר, היה במכללת פלורידה הגדולה, והתאמן תחת בילי דונובן, ולצד אחד בשם סקוטי ווילבקין. עבר לאוסטרליה, עשה שם שלוש אליפויות עם שלוש קבוצות שונות. עבר קצת פציעות, כמעט חתם בחימקי מוסקבה, אבל פציעה מנע ממנו את המעבר. כעת הוא באלת, כעת הוא בפיגור, 68-67 לפני הרצליה. זהו היידיגר, עובר, משחרר את זה לחנוכי, קלאר. 9 שניות להתקפה הזאת, זהו קוטי קלארק, בן משה עליו, בהובר לעזור, קלארק לא מתרגש יותר מדי, יהיה לך אל קו העונשין. עם שתי הזריקות האלה של קלארק, 54 זריקות עונשין משותפות יהיו במשחק הזה. עם כמות כזאת של זריקות עונשין, לא מן הנמנע שזה מה שיכריע את המשחק הצמוד הזה בסופו של דבר. קוטי קלארק פתח תעונה שעברה במדי אסטנה הקזחית. קוטי קלארק אפילו הספיק לעבור בפורטו ריקו לפני שנחת בהרצליה. ועשר נקודות יש לו היום. זו הנקודה ה-18. רון שלוש נקודות לפני הרצליה. 70-67. את אותו ניכנס לדקה האחרונה של הרבע השלישי. זהו קייסי פריידר. איבוד כדור של אלת. נזכיר קצת את איבודי הכדור שראינו מהם בתחילת המשחק. סך הכל זהו איבוד 12 שלהם. היידיגר והנה קוטי קלארק עם שתיים נוספות. יופי של מסירה של היידיגר. ערב טוב לקוטי קלארק, וזה חמש הפרש להרצליה. 72-67, 20 נקודות לקלארק היום. בראון מאבד את זה, אלת קצת מאבדת את זה, הרצליה יכולה לפתוח איזה פער קצת יותר מרופד לקראת הרבע הרביעי. קלארק, חנוכי עושה את התנועה, והוא יישאר של הרצליה, 15 שניות, זמן כבר אין עבירות לתת. זהו היידיגר. 9 שניות להתקפה. היידיגר מצליח לעשות את התנועה, משחרר את זה יפה מאוד. פארקס דרום שבע להרצליה, 74-67. אלה תנסה להוציא משהו מהרבע הזה. הולך לפריידר, עושה את התנועה ומחתי. כדור אחרון של הרצליה, 2.8. חנוכי יכניס את הכדור, יש לו את קרביץ והיידיגר לידו. גם קלארק שם באזור, וכך גם פארקס. חנוכי מכניס את זה לקרביץ, קרביץ מספיק לזרוק בזמן. ולא... קוטי קלארק לוקח את זה, קולע את זה,
עוד שתיים לקוטי קלארק. 76-67 להרצליה. טוב פריידר. לישר של אלת. זה נכנס מיד אף של שוחמן. שתי נקודות. שבע הפרש להרצליה, 76-69. עוד שלשה שנכנסת למקס היידיגר. מנגד זה התשובה של פריידר, כי הרצליה לא יורדת. ומה זה היידיגר ובית הלחמי? מה קורה שם? ושוחמן בא לעזרת בית הלחמי באופן לא מפתיע במיוחד. לצערנו לא שמענו בדיוק מה קרה שם בין מקס היידיגר לבין בית הלחמי. דב וייסלר, שעושה עבודת קודש, הלך ובדק לנו מה סי זריקות העונשין בארבעה רבעים. יש כמובן את משחק שש הערכות של הפועל ירושלים נגד אשקלון, ששבר כל סי ברמת כמות הנקניקיות שנמכרו במזנון, אבל במסגרת ארבעה רבעים, הסי של זריקות העונשין הוא 55, של גבעת שמואל, של אריאל בית הלחמי. אז הנה לכם סגירת מעגל נחמדה, לפתוח איתה את השבוע. והוא מעלה נדב וייסלר, שמציין שקלי מקארתי קלה 20 מ-20 מהקו באותה עונה. קלי מקארתי שעונה קודם לכן שיחק אצל שרון דרוקר במכבי רעננה. אז הנה הכל מתחבר לכדי מלאכת מחשבת. בסוף מה שיוצא מכל הטררם הזה, זריקה אחת לפני הרצליה. קלר קולה. שיא הקריירה של קוטי קלארק בישראל הוא 29 נקודות, קבע אותו במחזור השישי נגד מכבי ראשון לציון. תתקרב אליו עכשיו. קדימה אילת, דיפנס. אז הנה עכשיו, אחר בדיקה מול המזכירות, שלוש טכניות חוקקו כאן, בית הלחמי, להיידיגר ולשוחמן. אבל עכשיו הכל בסדר, עכשיו אפשר להתרכז בכדורסל, עכשיו הפועל אילת צריכה להתרכז בכדורסל, כי בפיגור של 9 נקודות כאן. זהו היידיגר. הולך שמאלה. שחרר את זה, משאיר את זה לפארק, זהו יעבר. הזדמנות נוספת לבחור את השחקן המצטיין להיום, שלחו את המילה שחקן ואת שמו לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. אחד מכם גם יזכה בפרס מתנת. היבואן, אלכוהול במחיר סיטונאי לכולם. פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט.
כשזה טוב, רואים ישר. ביטוח רכב לפי קילומטרים? חכם! הפניקס סמארט, ביטוח חכם, בלי לשלם סתם. לאודר, ווין מרי. פיינסט סקוטיש וויסקי, סינס 1834. טרון, 10 נקודות לפני הרצליה. נראה את התשובה של אלה, טים בראון. יש שם עבירה. זה נכנס, רובר מייצר נקודות. שמונה, הרצלי. היידיגר וגדי. גדי עם שש שניות, זה הולך לקלארק. קלארק חמש, ארבע, חזרה לגדי. גדי חייב לקחת את זה עכשיו. זה לא נכנס, ריבאונד, הרצליה. פארקס. ג'וש ניבו נזכיר עם ארבע עבירות על הפרקט, אלה צריכה אותו עכשיו, דווקא במאבקים האלה. היידיגר. לוקח שלשה, מחטיא אותה, כדור אלה. בראון. לא פריידר. לקארטר. ניבו. מסתבך. ג'וש ניבו. היו לו כמה רגעים גדולים במשחק הזה, אבל לא מספיק יציב לכל אורכו. הדור הזה יישאר של אלת. אובר יכניס את הכדור. פריידר לשלוש. קצר. ריבאונד, קארטר נרדם שם, אבל זה חוזר לפריידר, עכשיו זה אצל הובר. יש זמן להתקפה הזאת, 10 שניות מעכשיו. הובר בכל זאת ממהר, עכשיו מוציא את זה. בראון יעשה סדר, לא, בראון ייקח שלשה. למה? דור הרצליה. היידגר. פועל אלעד 6 מ-15 ל-3. היידגר. קלארק מצליח לעבור שם מחצי מרחק, קולע. עשו בחמש נקודות לקוטי קלארק, רחוק ארבע נקודות משיא הקריירה שלו בישראל. שוב עשר להרצליה. בראון, להובר, הובר לוקח את זה, וקולע. שוב כל הזמן בין שמונה לעשר, לעשר לשמונה. היידיגר מקבל את החסימה מפארקס ולת ניבו, יכול לקחת אותו לסל. עכשיו זה יוצא לקרביץ מהפינה. יאיר קרביץ פוגע עם השלשה הזאת ועכשיו גם חוטף את הכדור. והאם זה מהלך משנה מומנטום שאלת בכלל תצליח להתאושש ממנו? יש עוד הרבה מאוד זמן, אבל הרצליה בהתקפה הבאה גם יכולה לעלות לדרום של 14 נקודות. אלעת מי אמצע הרבע השלישי פשוט לא איתנו, ואנחנו יורדים לפסק זמן של אריאל בית הלחמי. ירושלים והפועל חולון בליגת האלופות בכדורסל. שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. אז
86-75 ליבנה הרצליה. פה אילת בפיגור של 11 נקודות, הכדור ישל הרצליה. אילת חוזרת עם רגלנד, הובר, ברייזר, בן משה וניבו. הרצליה עם גדי, קלארק, קרביץ, היידיגר ופארקס. זהו גדי, בן משה עליו, זה יוצא לשלשה של קרביץ מהפינה השנייה, עכשיו זה לא נכנס. ריבאונד פריידר, אלה צריכה התקפות מהירות וטובות. פריידר, בן משה מתחנן שם לכדור, עכשיו מקבל פנוי לגמרי לשלשה, זה לא נכנס. ריבאונד קרביץ, שמונה שניות, גדי איבד שם ריכוז. כדור אילת. כדור מספר 11 של הפועל אילת. פריידר. מאבד את זה, מאבד גם את זה. היידיגר, זהו גדי, חדיר עכשיו מתחיל את התנועה, שם על קלארק, רגלנד עליו, בא בן משה לעזור, עכשיו זה מגיע להיידיגר, איזו הנעת כדור של הרצליה, אבל השלשה הזאת לא נכנסת. שתה לעבר. ניבו! ניבו עם עוד שתיים. שתי נקודות. דיפנס שלה, דיפנס! 4.35 לסיום, זהו היידיגר. שלושה של גדי. לא נכנסת, ריבאונד של ניבו. ארבע, 22 לסיום המשחק הזה, התוצאה 86-75 לפני הרצליה. הוא יכניס את הכדור הזה. זהו פריידר. מוציא את זה לרגלנד, לשלוש, ג'ו רגלנד, מחתי. ריבאונד, כדור שער של אילת. כדור אילת. הובר הכניס את הכדור. משה מנסה להתפנות שם, גם פריידר, גם ניבו, זה אצלו. עכשיו בא פריידר לקבל. סימה של ניבו, 9 שניות להתקפה הזאת. זה נכנס, 3 נקודות לקייסי פריידר. אנחנו עם פסק זמן של אונאית הרצליה. אם את רוצה לראות דבר מושלם אז תסתכלי עליי, תראי את ההשתקפות שלך אצלי בתוך העיניים. שלישי, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. מזכירים לכם שבעוד זמן קצר, ב-9:10, הפועל חיפה והפועל חולון. הוא ברוממה, זמן שעבר בשידור ישיר ב-5 ספורט. וביום שלישי,
מכבי תל אביב באיסטנבול נגד פנרבחצ'ה. אופן פי 8 בחמי ספורט. אופן שעד וחצי כמובן בחמי ספורט, משחק פי 8. 86-80 זו התוצאה לפני הרצליה, 4-0-2 לסיור. האם הפועל אלעד מצליחה להשלים כאן קאמבק? הרצליה מצליחה לשמור על היתרון המבטיח שלה. אמרנו בפתיחת השידור להשיג ניצחון חוץ ראשון דווקא באלעד לא רגיל, ועדיין הרצליה קורה לזה מאוד. פועל אלעד מזכיר הפסידה עד כה רק למכבי תל אביב ולהפועל ירושלים, עוד לא רוצה בני הרצליה תצטרף לרשימה הזאת. עדיין שופטים עם בדיקה נוספת, אני מדובר בשלישה האחרונה, לוודא שאתם לא בשלישה ולא בשתי נקודות. ב-89 לפני הרצליה. ארבע אפס שתיים לעשות. ארק רביץ יכניס את הכדור. היידיגר להרצליה, שקראת יפה את הלחץ של אלת הקבוצה של דרוקר, והוא גדי. הגיעה טובה של הובר, כדור שער של הרצליה, 9 שניות. היידיגר הכניס את הכדור הזה, קלארק, פארקס, קרביץ וגדי על הפרקט. גדי, תקופה חשובה עכשיו של בני הרצליה, פארקס מקפיץ את השומר שלו, זהו פריידר, וילך אל הקו. הזדמנות אחרונה לבחור את השחקן המצטיין, שימו לב, שתקחו את המילה שחקן ואת שמו לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר, או למסנג'ר של ערוץ הספורט בפייסבוק, אחד מכם גם יזכה בפרס מתנת. Factory 54 COIL Winter Sale עד 60% הנחה. Shop now. ווישור, ביטוח החובה הכי זול בארץ. ווישור, ביטוח מתקדם, זה הכי משתלם. Time to get the gato. Gato Negro. פטישון? לך על ההנטר. הנטר. אל תהיה ילד. גו אלה, גו. 88-79 להרצליה. 9 הפרש, זה לא בשמיים, יש הרבה מאוד זמן, אבל אלעד צריכה להתחיל לפעול, להתחיל להזכיר את הפועל אלעד שלפני הפגרה, כי היום היא לא כל כך מזכירה אותה. זהו הובר, הציע את העבירה וילך אל קו העונשין. ו-6% מן הקו לרוי אובר העונה בליגה. אולי את זאת. אובר קולה את השנייה. אלעת עדיין קרובה. 7 הפרש. שימו לב. 61 זריקות עונשין משותפות. שימו לב כמה נקודות משאירה כל קבוצה על הקר. זהו קרביץ. דיפנס. חזק.
גדי מקבל את העזרה מהיידיגר. קדיר. עזרה להיידיגר. נכנס, הוציא את זה לקרביץ, ענת כדור טובה של הרצליה, אבל עכשיו נגמר השעון, וזו הזריקה, והיא נכנסת לקוטי קלאר, שמעלה את הרצליה ל-90-81, 27 נקודות לקלאר, מיד התשובה, לא מגיעה מבן משה, כדור עדיין של אלת, צל ברייבר, עוד שלשה, זה גם לא נכנס, עבירה. ג'וש ניבו על קו העונשין. ראשונה בחוץ. כמה נקודות אלת משאירה על הקו היום. ניבו לבד משאיר 3. גם זה לא נכנס. זהו גדי. עשר שניות, מקבל את החסימה מקדיר, אבדול גדי, להיידיגר. עובר שם יפה, טובר, מקס היידיגר, אחד המצטיינים בפני הרצליה היום. הרצליה שוב ביתרון דו-ספרתי, 92-81, 19 נקודות למקס היידיגר. אלת מנגד מחתיה ומחתיה, והמשחק הזה הולך לה לאיבוד. גדי, אנחנו בתוך שתי הדקות האחרונות, אבדול גדי, שחרר את זה לקרביץ, שמחתיא את זה, אבל מיד חוטף את הכדור חזרה, ויכול להיות שהערנות הזאת של יאיר קרביץ היא המסמר האחרון בארון של הפועל אלת, מפצה מיד על ההחטאה שלו ל3, חטיפה שלישית של קרביץ היום, 94-81 לבני הרצליה, שלשה הזאת נכנסת לבן משה, אלת עדיין לא אומרת נואש. היידיגר עם כל הזמן שבעולם. לשי קדיר, גם כן. קרביץ, גם כן. גדי, גם כן. 10 שניות להתקפה הזאת ליאיר קרביץ. קרביץ עם עוד 2. יופי של קאמבק ליאיר קרביץ. מהפציעה שלו. שוב הרצליה ביתרון 12-96-84. בהרצליה היו בטוחים שיורדים לפסק זמן. לא ולא אומר אריאל. אובר, ל3. לא נכנס. ריבאונד, היידיגר. זוהי עבירה של בן משה. היידיגר מחטיא את הראשונה. גם השנייה בחוץ. ריידר. בן משה מכניס את זה לניבו. ניבו מוציא את העבירה וילך אל הקו. עבירה, קדיר.
98-84 לפני הרצליה, בדרך לניצחון הגדול ביותר של העונה, ניצחון החוץ הראשון שלה דווקא באילת. פועל אילת לאחר שספגה 105 נקודות מהפועל חולון, בדרך לספוג כמעט 100 גם היום מבני הרצליה. כדור מסתבך שם כמיקרוקוסמוס לכל המשחק הזה של הפועל אילת. דון שוט אומר שרון דרוקר, כי בני הרצליה כבר שט לא מעט פעמים במשחק הזה וקלעה לא מעט פעמים במשחק הזה. בני הרצליה משיגה היום את ניצחון החוץ הראשון של העונה, את הניצחון הכי גדול של העונה, 98-84, נצחת הקבוצה של שרון דרוקר באילת. אריאל בית הלחמי צריך לחשוב טוב טוב איך מחזירים את הקבוצה שלו להיות הפועל אילת שראינו לפני הפגרה.